התחלנו. מוכנים? אתה איתנו אלון? יאללה. is the deepest, הם לא ראו את הלסט. מה עושים כשהאחרונה היא הבסט של הבסט? מה עושים כשאין שכונה מלווה אותם, אוהב אותם, 3-4 שנים יש לו פגישה עם המנכ"ל מהמשרד יצאות תמר ונוגה הבחירות תחתום לי כאן וכאן וכאן הן מגישות לו מנהרות לאמריקה תטוס ותזכה בתחרות אם תרצה תראה משחק של NBA זאת הזדמנות מול פרקט יושב חושש כי לצידו יש לו סוכן זהו דביר שין קוף זה לא הזמן להתחרפן הוא ראשונה אך טייס נראה מוזר כמו זמר מחתונה אומר סינגל זה השם הוא עומד עם מקריצה ומציג את הנווטת וזה ברור זאת עקיצה קוראים לה מיקה בייביליס וקלקלים על כל הראש עתידה הכל תמיד ואינך לחשוש רק לגימה מהמשקה הוא מתעורר במועדון או בעל האדמה שעוד אותה כמו ראשון The sky is the deepest You've been coming The sky is the deepest לא יכולתי לכם לעזור שרגעתם אחר גם יכול התקלות הן מן הסתם שולד מטלה ומסטיק והוא מדמיין את דויץ' וכאן מצד שני שלא יושבת סבתא עם נכדה והדיה לא דומרות לו מה יש לנו חמדה הוא נוחת כולו מוטש ומחפש ארל אך נתקע בנילוקו לפרנס על הפאדל אז כמו מי הבא הוא מצא לחמלון עובר הולך ברגל עם הרוב עושה כפות העיר אבל אולי תתחיל ביוגה, עם קרין, אתה מתוח, או עם יעל ואלה בשביל שיפור מצב הרוח אין לו זמן ומחייך לעורך דין שלו, לטפר, זה שעזר בממשלה, מבטיח הבלונדיני הוא מעלה לקו ופורי ומוזג לו עוד מרטיני ולא יכולתי אתכם לעזור כשגדלתם זה הולך גם לכאורה על סף ילדו זה לילי מגייס אל הצפים ובק שעל ידו עושה לו פרצופים הוא נכנס אליו ושוב את הטלפון שולט אז נפסה לו אריזה ונדע בריאל מכאן זה רעננה או כפר סבא רוכש לו כאן ולי אמר נמצא על הערכה של זמן הוא מתחיל להזיע כמו אידו בגולים ויודע הזמן לג'וקר זה הזמן מרנים וביקשתי הוא נופל הבריקה וייאוש באתי לא טובה כמו אדם לעשות מה שדרוש אז עם גלימה נוחת לו נועם כמו מלך המסך סוף סוף הצלחת, אתה גדול, אתה פותח שוב נשמע הקאט, הפעם זה יאליה מפיק לא את הכתוביות לסרט, אני נשאר לי עם עצמי הגעגוע הוא מציף אותי עד כמה גאווה הייתה לי כיתה כזאת, כיתה תקווה ואהבה אני אוהב אתכם באמת חמודים באמת באמת שגדלתם אך זה הולך גם
היה ממש כיף, היה כיף לראות איפה אתם גרים ולדמיין איך תיראו ולכתוב עליכם מילים והכל. והפוסטר של הסרט הזה, שהוא ילווה אותי כל החיים, הוא יהיה לי בספרייה והוא פה. ואני רק מבקש שתחתמו על הפוסטר מקדימה לפני שאני ממסגר אותו. וזהו, אני מאוד אוהב אתכם ואני מקווה שעוד ניפגש הרבה לבד וביחד ובשתפות. עכשיו אני שולח. אני אביא לכם בפוסטר אבל שתחתמו. תודה.